שלום לכולם, מוריי ורבותיי, היום אנחנו בי"ד אייר פסח שני תשע"ט. נדבר קצת על רבי מאיר בעל הנס, זכותו תהיה מגן וצינה עלינו. ככה כמה דברים. רבי מאיר בעל הנס, מאיר עיניהם של ישראל, שקראו לו גם רבי נהוראי בארמית אור, אור גדול. יש דעות, דרך אגב, שלא דווקא זה יום פטירתו, אלא כשהיו הולכים לרשב"י, לי"ח אייר, אז היו עוברים בגליל בכמה מקומות, רבי יהודה בר אילאי, אבל זה לא משנה, אם עם ישראל קבע והתביית על זה, אז זהו. זה אחד מהאירועים הלאומיים שיש בספירת העומר. כן, אם זה יומו של רשב"י שהוא לאומי, אם זה ימים גדולים כמו עצמאות, ירושלים, וכולי וכולי. גם רבי מאיר בעל הנס זה תנאים גדולים שהם כלל ישראלים. אז בואו נדבר טיפה. רבי מאיר הזה, מאיפה הוא בא? הוא בא מרומאים. נירון קיסר אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אחריב את בית המקדש, בסוף תעניש אותי? לא רוצה, אני מתגייר. יצא ממנו רבי מאיר. וואו, רבי מאיר. מרוב שהיה חזק רבי מאיר, חריף, אנשים ככה, היה מתיחות איתו. עם רבי יהודה הנשיא, לא הסתדרו כל כך. כי הוא, בא, הוא גורם חיצוני, כוח יבוא, מעולם של רומאים. הרומאים גם לא אהבו את זה, הם קינאו שאיש כזה ענק בא לתוך עם ישראל וגם מצפצף על הרומאים. כן, מה זה רבי מאיר? ניסיתי לקחת את כל הסיפורים שסביבו ולראות, תראו שהעיקרון המנחה הוא ליקוט ניצוצות. זה רבי מאיר, הוא יודע, אני בונה על זה שאתם מכירים חלק מהסיפורים, הוא מוציא את גיסתו מבית בושת, כן? הביתו של רבי יוחנן בן תרד, אחותה של ברוריה, כן? במסכת עבודה זרה, שם דף י"ז, הוא הולך מוציא אותה, איך אתה יכול? צדיק כאילו ככה של היום, היינו אומרים, מה, הוא לומד תורה, הוא לא נכנס לבית בושת וזה. זה כשאתה בקדושה קטנה. אתה כולך מגננה, אל תצא לרחוב. הילדים שלי, אל תצאו לרחוב, אני מפחד שתתקלקלו. זה התפיסה החרדית, צריך להגיד את זה לפעמים. לפעמים מותר להגיד את האמת. התפיסה היותר משוכללת היא התפיסה של לא הגנה, כמו במשחק כדורגל, אלא התקפה. הוא יוצא להתקפה כי הוא מסוגל גם להבקיע גול. הוא יצא לשוק, הוא יצא לעמך, יכול להיות שיהיו שם הרבה דברים מקולקלים, והוא ינצח ויוציא את הטוב, ולא יתקלקל. זה רבי מאיר. הוא יוצא ומוציא את גיסתו מבית בושת, הוא יודע, הוא בא מרומאים, כן, רבי מאיר אותיות, אם תרצו, רמאי וגם רומאי. זה אותו עניינים, הלבן הארמי, תגידו מה שאתם רוצים, בדקתי את זה. אלה דברים עמוקים מאוד, שהוא מסוגל לתחמן את הרומאים. זאת אומרת, אני אטפל בהם, אני אתחפש לפרש, והוא נכנס שם לבית בושת, והוא התחיל עם גיסתו, וככה ודידק, הוציא אותה, נתן כסף, ואז הוא אמר, אם יהיה לכם בעיה, תגידו אל עד אמיר ענני, רדפו אחריו, שמו את הדמות שלו, אמרו, מי זה הדבר? יצא מהרומאים והולך לעזור לעם ישראל? אמרו, זה מבוקש, זה wanted. הלכו, חיפשו אותו, הוא נכנס להם למסעדה, אתם מכירים חלק מהסיפורים, הכניס את האצבע שלו לתבשיל של גויים, ומצץ את האצבע השנייה. בקיצור, הוא מתחמן אותם. הוא לא צדיק כזה שהפך להיות רובוט, שלא יודע כלום, תמים כזה, שנבח, אלא הוא יודע את סבכי ונבכי הטומאה, והוא יודע לשמור את עצמו. זה כוח. זה כמו להבדיל, אני ממשיל את זה לשחקן שנשאר רק בהגנה, כי הוא מפחד לקבל גולים, לבין אחד שיוצא להתקפה כדי לתקוע גולים. הוא גדול, זה רבי מאיר. מה זה רבי מאיר? תראו בפרקי אבות, פרק ו' קניין תורה, רבי מאיר אומר, מי שלומד תורה לשמה, אוי אוי אוי, התורה הזאת תיתן לו ממשלה, חיקור דין. חיקור דין, מגדלתו, מרממתו על כל המעשים, נהנים ממנו עצה ותושייה. כל המשניות הן לפי רבי מאיר. סתם משנה רבי מאיר. זה לא פשוט, כי רבי יהודה הנשיא, האסכולה קצת שונה, הם קראו לו אחרים. כי היה ביניהם תקלה קצת. כי מרוב שהוא היה גדול. לא ירדו בכלל על סוף דעתו, רק אחרי הרבה, כן, שנים. הוא קרא לו אחרים. כן? הם קראו לו אחרים. ולרבי נתן הם קראו יש שומרים, ואז הוציאו אותו מבית המדרש, והוא התחיל לזרוק פתקים בפנים. ואמרו, תשמע, אי אפשר, הוא כזה חכם. אמרו, טוב, תכניס אותו, אבל נקרא לו אחרים. ולכן השם שלו לא מופיע הרבה במשנה. אבל זה רבי מאיר. נגיד שמשנה מופיעה בלי השם, סתם משנה, משנה סתומה,
מה זה סתומה? שזה סתם, לא כתוב מי? זה רבי מאיר. אלא מה, לא אמרו. כן? אלה דברים פה מאוד חשובים לנו, כדי להבין מה רבי מאיר הזה היה. הוא היה לבלר. הוא היה אחד מגדולי סופרי הסתם בכל הזמנים. הוא לא, כן? יום אחד הגיעו לאסיה, לאסיה כתוב שם, ולא הייתה שם מגילת אסתר. אמרו לו, שבוע בפורים, יש לך מגילה? אמרו לו, תשחטו פרה, תביאו אור, אני כותב את המגילה מהראש. כתב את המגילה מהראש, אמרו לו, כל הכבוד לך, אבל היא פסולה, כי צריך לכתוב מתוך ספר. אמר, בוא נעתיק ממנה, נכתוב עוד מגילה. הוא ידע, לא סתם את ויהי בימי אחשוורוש, הוא ידע אם כותבים שרביט, עם יהוד, בלי יהוד, יבוא, עם וב, בלי וב, לא סתם, הוא היה המחשב. פעם לא היה מחשבים, הבן אדם היה המחשב. היום המחשב מחליף אותך, אז אתה סומך עליו, אתה לא יודע כלום, אפילו את הטלפון של אמא שלך אתה לא יודע, כי הכל במחשב, זה בעיה. כמו שאבא שלי אומר, מחשב זה מוח, שב. אבל זה לא נכון, כי המחשב נועד לעשות לנו חלק גדול מהעבודות, כדי שאנחנו נתפנה לעבודות הבאות. הוא יעשה לנו חיפוש, אבל אנחנו נתפנה לעמול, אין מנוס מהעמל, לעמול על דברים חדשים שלא היו צריכים לעמול פעם, שפעם עמלו על הבסיס, לדעת איפה כתוב הדבר הזה אלף פעם. היום כבר התוכנה מביאה לך את זה, ואתה תעסוק בללמוד את זה. אלה דברים שצריך להבין למה העולם ככה. בכל אופן, לבלר, אמרו לו, תיזהר, אתה כותב ספר תורה, אתה יכול לבנות את העולם ולהחריב אותו אם אתה לא מדייק, כמו שאמר לו שם רבי ישמעאל שם. כן, הוא היה מתפרנס מזה, וחלק מזה קונה אוכל ובגדים, ויש שם הרבה לימוד אמונה. אז מה אמרו? מי הרב שלך? אלישע בן אבויה. אוי, אלישע בן אבויה הוא חזר בשאלה, כי הוא יצא בשאלה, כמו שאומרים. הוא היה בתורה, אבל יצא, כי הגמרא מסבירה שם שאבא שלו, כשאמר, יהיה לי בן, אני אקח אותו לתורה, הוא לא התכוון לשמה כל כך, הוא התכוון אולי לכבוד ולהילה שסביב זה. אז בקיצור, זה לא יצא כל כך, וכשאלישע בן אבויה חזר בשאלה, גמרא מביאה שם כמה דברים שגרמו לו לחזור בשאלה. הוא ראה בן אדם שמטפס על עץ במוצאי שבת, ושולח את מקיים שילוח הקן, ובכל זאת נופל מהסולם. ולעומת זאת היה בן אדם בשבת שם שעשה את הכל כהלכה, שעשה את נגד ההלכה וטיפס בשבת ולא שילח אם על הבנים ומת, ואומר זה שעשה כהלכה וכל זאת מת. זאת אומרת, ההוא שעלה לסולם בשבת ולא שילח אם על הבנים ולא קיים את המצווה יצא שלום, וההוא שעלה במוצאי שבת ושילח אם על הבנים יצא לו ככה. אז אמרו לו, אמר, אני ככה, אם ככה אני חוטא. ככה זה הקש ששבר את גב הגמל של אלישע בן אבויה. כן, ואלישע בן אבויה הזה, רבי מאיר אמר, עוד פעם, חזרנו למכנה המשותף, רבי מאיר הוא מלקט ניצוצות. הוא אומר, אני אוציא את הטוב ממנו. אמרו לו, איך אתה לומד מאלישע בן אבויה? אז ענו בגמרא שם, במדרש, אמרו, אל תדאג, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אחת קליפת הזרק. הוא לומד מרב, שכבר נהיה כופר, הוא לומד, הוא יודע לקחת עם פינצטה את הדברים הטובים, כמו אדם שמצא רימון ואכל את הגרגירים הטובים, ואת הקליפות הוא זורק. לא כל אחד יכול, יש אנשים שלא מספיק מתוחכמים ואוכלים את הגרגירים עם הקליפה והכל נכנס להם. אומרים, אל תיקח. בגלל זה המציאו את אינטרנט רימון. מאיפה לקחו את המילה הזאת? הרב ישוע שפירה וכל זה. לקחו את זה מהרימון. תמצא את הרימון. יש בו דברים טובים באינטרנט. תקח את הדברים הטובים, תברר ניצוצות מהיוטיוב, לא יודע מאיפה, ותזרוק את הקליפות. צריכים להיות כולנו כמו רבי מאיר. שם דיון שלם, נכון? על שזה רימון, גימטריה 296, הוא הוציא ממנו את הרע, שזה 270, נשאר 26, זה שם השם. צריך לדעת להיכנס למקום שהוא קצת מלוכלך וקצת, יש בו דברים טובים ורעים, לקחת את הדברים הטובים ולהשאיר את הדברים הרעים. זה העיקרון בעולם הזה, כי יש אנשים שרוצים לעשות להם חיים קלים, ואומרים, לא, אל תכניס אותי למקומות שיש דברים רעים. אז אל תצא לרחוב, כי יש שם נשים. אז נשים יהיו במדרכה הזאת. באוטובוס שם, נשים פה, זה לא ייגמר. אתה תלמד את עצמך צניעות, קדושה, עבודת השם. והשם ברא את האדם, זכר ונקבה. מה אתה עכשיו מתחיל לעשות גדרות בכל מקום? ריבוי גדרות מעיד על בעיה מסוימת. וצריך גם גדרות, כן? לא אומר, אני לא בלה. יש מקומות שצריך גדרות. אבל זה רבי מאיר. כן? הוא יודע, הוא יוצא מהרומאים, זה היה ממש כמו אצבע בעין שלהם, וזה היה מין יבוא כזה שאפילו חכמי ישראל לא ידעו איך להסתדר איתו. אמרו, ראוי להיות מלאכה כמותו בכל דבר, אלא שלא יורדים לסוף דעתו.
היה לו שכל חריף כזה, וכולם כמובן יצאו מרבי עקיבא, שגם הוא בעצמו בן גרים. זה מדהים שכל גדולי המשנה שלנו, הגדולים, זה בני גרים. מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק. מי זה רבי עקיבא? מה הולך פה? התנאים הגדולים שלנו זה יבוא. עד כדי כך שהיה הקפדה של מה שנקרא הרבנות הראשית של רבי מאיר, רבי יהודה הנשיא, שהוא היה מהשושלת של בנימין ויהודה, לפי הספר, הוא אומר, שמה, אלה, לא, יש בחוברות של הרב צבי יהודה על זה, שהם לא כל כך הסתדרו, כן, בסוף הם הסתדרו, כי הם צדיקים, אבל המדרשים לא נמנעים מלהגיד לנו את את הדברים בין לבין, כדי שנבין מה זה, מה הולך פה. אז זה רבי מאיר, אם תבדקו את כל הסיפורים, הם סביב זה. יש אפילו סיפורים על נס שהיה בעיר מקנס במרוקו, שקשור ל... שהם קשרו את זה לתבוסה של הגויים מולם, מול הרובע היהודי, שהם תלו את זה בפסח שני ברבי מאיר. ולא סתם אצל המרוקאים ידוע שאומרים רבי מאיר בעל הנס, זה לא סתם. היה נס גדול במקנס, לפני לא יודע כמה זמן, מופיע בספרים שם שהגויים רצו לצור על היהודים, ובסוף נפלו וירד עליהם ברד. יש אצל המרוקאים הרבה, מעניין איך זה נתפס בעדות ישראל. אצל המרוקאים יש הרבה, רבי שמעון בר יוחאי, אתם מכירים את הסבתות, רבי שמעון בר יוחאי, וגם רבי מאיר בעל הנס. פעם מישהו אמר, אם לא היה מרוקאים, אז מי היה אומר את זה? בצחוקים. אבל שאלתי פעם אצל אשכנזים, מה אומרים? זה מאוד מעניין, דרך אגב, זה קשור לסוגיות שלמדתי איתכם בחודשים האחרונים על משיח בן יוסף. שם אומרים, מה מרחל? אצל אבא שלי חידד לי את זה, אצל החסידים. וזה עניין גדול, לא רוצה להיכנס אליו עכשיו. טוב, אז קצת גלשתי, אבל רבי מאיר היה נרדף. יום אחד כבר הוא התייאש, הוא ברח לבבל, וגם השם שלו השתנה לרבי נהוראי. אבל מאוד מאוד מעניין העניין הזה שהוא היה תלמיד של, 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 של רב בעייתי, ונשאר תלמיד שלו. הרב הבעייתי הזה נוסע בשבת, עולה על סוס בשבת, והוא אומר לו, ורבי מאיר רץ אחריו כדי ללמוד ממנו דברים, והוא יודע לזרוק את הקליפות, והרב הזה אומר לו, רב לשעבר, אומר לו, תדע לך שפה זהו, אני תחום שבת, חבל לך לעשות עבירות, אני מותר לי כבר, אני כאילו מותר לי. כן? כתוב שכשהוא חזר בשאלה, הוא עקר צנון מהערוגה ואמר, זהו, אני גמרתי. אבל אמר לו, תחזור בך, הוא ניסה כל הזמן לתקן אותו. אז הוא אמר לו, אני לא יכול, שמעתי מאחרי הפרגוד שכולם יכולים לחזור בתשובה חוץ ממני. אמר לו, רבי מאיר, מה פתאום, בוא תיכנס לבית המדרש, בוא נשמע פסוקים שהתינוקות אומרים, פעם זה היה סוג של ניחוש שמותר, ואם התינוק אומר פסוק טוב, סימן טוב, פסוק רע, סימן רע, שזה הרבה במקורות שלנו, אז התינוקות אמרו לו, סימן לא טוב. אז הוא אמר לו, בוא ניכנס לעוד איזה בית כנסת, היה שם תינוק שהוא מגמגם, אמר לו, תגיד, פסוק אמר, ולרשע אמר אלוהים, אז הוא אמר את זה בלשון מגמגמת, יצא כמו לאלישע, אמר אלוהים, כאילו אתה רשע, אין לך סיכוי, אמר לו אלישע, אתה רואה, לא מקבלים אותי. כשנפטר אלישע בן אבויה, אז כתוב שעלה עשן מקברו, ואמרו לרבי מאיר, לך תטפל בו, הוא בא, הוא פרס עליו את הטלית, יכול להיות שזה מונחים גשמיים וגם רוחניים, ניסה לתקן את נשמתו, הוא ביקש למעלה, תקבלו אותו. הוא אמר, מצילים ספר תורה, אז מצילים גם את התיק שלו. זה מקום שהיה בו תורה, אז תצילו גם את העטיפה שלו, את הנפש שלו בזכות התורה. הוא כאילו נלחם, מלחמת עולם, שאת הטוב שבו יקחו, ולא יזרקו את הכל, את הטוב ואת הרע. זה הכוח, אני חושב, המכנה המשותף, חוט השני, בכל ענייני רבי מאיר. רבי מאיר היה כזה גדול בלבלרות שלו, שהוא שינה כמה מקומות בתנ״ך. הוא לא אכפת לו. כתוב כותנות עור וילבישם, סליחה שאני אומר את זה בשפה ככה, אבל זה כן אכפת לו. אבל, והוא כתב כותנות עור. יש אומרים שכתוב עור, עור, אבל, כתוב עור, אבל הוא דרש לאור. ויש אומרים, לא, הוא כתב בספר תורה משהו אחר. הוא מרשה לעצמו. כי הקדוש ברוך הוא ברא לאדם העטיפה שהיא אור, שהיא חשמל, הוא ידע. ובני דן חושים, היה כתוב אצלו, ובן דן חושים. כי זה בן אחד. יש דיון, מה זה חושים? זה כתוב בלשון רבים, אז זה הרבה בנים. אז אומרים שזה הרבה בנים וספרו אותם כאחד. אז הוא אומר, אם זה אחד, תגיד בן. עוד, יש עוד, בספר ישעיהו פרק ג' כתוב שם מסע דומה, אצל רבי מאיר היה כתוב מסע רומא. מסע רומי, כי הוא יודע מה זה רומאים. הוא מכיר את המנטליות שלהם. הוא בעצמו ניצוץ אדיר שבא מהרומאים לעם ישראל ובנה את המשנה.
וכל המהות שלו זה מלקט ניצוצות. כן? הוא לא אומר, אני לא מתקרב לפה, יש פה אפשרות להציל משהו, אבל יש פה טומאה, אני לא נכנס, כי אני לא רוצה להתקלקל. הוא נכנס, הוא לא מפחד להתקלקל, הוא מתקן ויוצא מתוקן, ומשם עוד אנשים נתקנים. זה אותו עניין, הרב שרקי מסביר את זה, יש קדושה, זה אותה קדושה. לפעמים היא קטנה, אז היא כולה במגננה, בגלות היינו במגננה, אל תצא לרחוב, אל תצא עם הגויים, אל תשחק איתם. למה? הגנה, שלא יתקלקל. וזו תפיסה נכונה, במובן הקטן, שאתה קטן, אתה מפחד, שיקלקלו אותך. גם בבית חולים, שימו אותו בבידוד, שלא ידבק מאחרים, בסדר? זו תפיסה שלמה. כשהקדושה הזאת היא גדלה או מתפתחת ואתה חזק, וכל אחד צריך לשאוף לזה, לגדול בקדושה, ולהיות בעוצמה כזאת שהוא גם נכנס למקום בעייתי, קליפת נוגה זה נקרא, יש בו טוב ורע, ויש בו דברים טובים, הוא יודע לברור את הטוב ולתקן, ולא זו בלבד, אלא שהקהל הזה אחר כך אומר איזה יופי, וקידש שם שמיים. זו קדושה שיוצאת להתקפה ויכולה להבקיע גולים. ויש קדושה שהיא רק נשארת בהגנה, כי כולם פחדנים. רק שלא נקבל גול. אתם מבינים? זה אותו דבר, השאלה אם זה קטן או גדול. זה לא ההבדל בין חרדים ודתיים לאומיים. זה תפיסה, כאילו, אנחנו עוד כולם רוצים קדושה. כשאתה רך ואתה מפחד, אז אתה לא יוצא מאף מקום, אתה גם לא נהנה מהעולם. אסור, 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 הכל אסור. כשאתה מתחיל להיות חזק, מותר, אני אקח את זה, תקדש את זה, תקדש את החומר. תיכנס לחומר ותקדש אותו, תשפץ אותו, תשדרג אותו, כי זה מלכותו יתברך. אז יהי רצון, ככה ניסיתי לדחוס פה כמה עניינים של רבי מאיר, שזכותו תהיה מגן וצינה עלינו ועליכם, אמן.